שלום לכולם, כאן קומפיוטר מאסטר. היום נלמד איך לראות מה מסתתר מאחורי הכוכביות, שזה אומר הסיסמה. עכשיו אינטרו ונחזור. עכשיו בעצם אני אראה לכם איך לראות את הסיסמה מאחורי הכוכביות כשהיא מוחבאת אזהרה. טריק זה עובד רק על גוגל כרום. לינק של האתר של הקוד בדיסקריפשן, אז יאללה בואו נתחיל. ניכנס לגוגל כרום, לא משנה לאיזה אתר, נניח ג'ימל. נרשום נניח ובסיסמה נרשום שלום לכולם. עכשיו ניכנס לאתר של הקוד, נעתיק את הקוד, ולפני שנדביק את הקוד נרשום ג'אווה, JavaScript נקודתיים, אז הקוד ואנטר, ואז תופיע לנו הודעה וזה ירשום שלום לכולם, שזה מה שבאמת רשמתי בסיסמה. בואו ננסה עוד פעם, נניח 1, 2, 3, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1, ג'אווה סקריפט נקודתיים, הנה 1, 3, 3, 2, 1. אז זהו להיום, להתראות, ביי.